גיטרה. למה קניתי גיטרה? ברור, לשירת ההמנון. יש פה דגל עם נצנצים ומכשיר להחלקת שיער בשבילי, ו... ופטיש חדש, מתנה ליושב ראש. היי צ'קולה. היי איפסר, ולך קניתי ספר מתכונים, איך לבשל לילדים כדי שיהיו חכמים יותר. מה, אפשר להיות יותר חכם ממני? כן. מה זה כל הדברים האלה? אלה? כל מיני דברים שהיינו צריכים לתוכנית. מה, שוקולד בטעם שקדי מרק? זאת הפתעה לצוות. סט איפור סתיו מלנכולי? אתה חושב שזה יתמי לעיניים? צ'קולה, מאיפה כל הכסף לשטויות האלה? מה זאת אומרת? מה התקציב? איזה תקציב? התקציב, התקציב, אתה לא שומע שכל היום מדברים פה רק על תקציב? תקציב המדינה. תקציב המדינה? כן. זה שקונים בו מטוסים לחיבוי שריפות? כן. ובונים כיתות חדשות בעיירות פיתוח? כן. וממדים בעוטף עזה? אז התקציב לא היה בשביל כל הדברים האלה? הניפו את הדגל, הדליקו האורות, שידור חי מהכנסת יתחיל בעוד שתי דקות. אז תנו כבוד, תגידו תודה, יש לנו כנסת נכבדה. אז תנו כבוד, תגידו תודה, יש לנו כנסת נכבדה. כמו היפסה, תגיד תודה. תודה צ'קולה. איזה אסום. שלום וברוכים הבאים ל... כנסת נכבדה. התוכנית שתלמד אתכם איך להיות אזרחים טובים יותר ומועילים יותר לחברה. יתאים לי לעיניים. והיום אנחנו עם נושא חדש. בסדר, אפשר לחשוב. לא צ'קולה. שוקולד בטעם שקדי מרק? גיטרה? אני בסך הכל רוצה שהתוכנית הזאת תצליח, שכולם פה יהיו הפי הפי. הפי הפי? כן. שנייה אחת. צ'ק, אני בכלל לא מבין איך דובר הכנסת אישר לך את כל הבזבזת הזאת. מי אמר שהוא אישר? את רוצה להגיד לי שאת פשוט הלכת ובזבזת לנו את התקציב? ברור. בלי לבקש אישור? ברור, מי היה מאשר לי דבר כזה? את יודעת מה יכולים לעשות לנו על זה? אז יגידו לנו נו נו נו, ביג דיל. שנייה אחת, בבקשה. לא! לא יגידו לנו נו נו נו. יסגרו לנו את התוכנית שקולה. יו, אז יסגרו לנו את התוכנית שקולה. היפסטר, תרגע. לתמיד שקולה. לתמיד ש... באמת? אוי. זה לא יהיה טוב. אוי. מבזק! מבזק. כן, על מה תהיה היום התוכנית? היפסטר. אם המצלמה לא תכבה פתאום, כי לא נשאר כסף לחשמל. על מה התוכנית? על מה התוכנית? רגע, רשום לי, כן. שקיפות! כן, יופי של נושא. מה רציתי להגיד על זה? את רואה, בלבלת אותי. לא צריך להתבלבל, היפסטר. ובכן, שקיפות. בכנסת שלנו דואגים שהכל יהיה שקוף, או לפחות הרוב. מה זה אומר שקוף? שאת כל הדיונים החשובים שמשפיעים ישירות על החיים שלכם, אתם יכולים לראות היום ממש מהבית. שאת כל החוקים שיש במדינת ישראל, אתם יכולים לראות היום בלחיצת כפתור. או את השאילתות. שלום, ספר לנו איך זה עובד. מה נעשה עם כל הדברים האלה אבל, ג'קולה? טוב, זה פשוט מחביאים מתחת הדגל. לא רואים, לא יודעים. שלום? כן, איך זה נראה? טוב, אז... מה נשמע? שלום, לא מה נשמע, אתה צריך להראות לנו את השקיפות בכנסת. שקיפות? כן. מה אני אגיד לכם? משעמם, מאוד משעמם. מה משעמם? תראו, מאז שהכל שקוף וגלוי, שאפשר לראות את הדיונים בוועדות באינטרנט, כן? ואת הנאומים במליאת הכנסת, בערוץ הכנסת, זה... פשוט כבר... זה כבר לא זה. מה, אתה מתכוון למה שרואים במסכים שמאחוריך? כן, אתם יכולים לראות. זה לא חוכש לשר הזה, והם לא כאלה אויבים כמו שהם מספרים, כן? ופה את הדיונים, אפשר לחשוב, מלחמת עולם, אבל שום דבר, כלום. בקיצור, הכל בחוץ, הכל שקוף וגלוי.
זה מדהים. מדהים. אומרים שאור השמש הוא המחטא הטוב ביותר, וזה לא היה ככה עד לפני כמה שנים. נכון. נכון, אבל מה אני אגיד לכם? הלך כל הכיף. מה? כל הכיף של ההדלפות, של ההצצה בחור המנעול. תראו, עיתונאי, זה כמו חיה בג'ונגל. הוא צריך לצוד. אבל אם מגישים לו את החסר על צלחת, רך ומבושל, זה כבר לא זה. טוב, טוב, שלום, אל תדאג. אני בטוחה שיש עוד הרבה מה לחשוף. הרבה. וואה. מה? מסתבר שמישהו חמד את הקופה. הנה, אתה רואה? מה, מה, מה? מי? איזו קופה? מסתבר שיש חור בתקציב בגודל כזה. אוי, אתה חושב שזה קשור אלינו? זה לא אנחנו, זה לא אנחנו. שלום, זה שר הספרים. התקציב של משרד הספרים השנה, הבזבוז היה נוראי. כן. שר הספרים. שר הספרים. טוב. אני הולך לבדוק. טוב מאוד, תעשה את זה. מעולה. שר הספרים. איזו המצאה טובה, איף. שקולה, אנחנו חייבים להחביא את כל הדברים האלה במקום טוב יותר. נכון, אתה צודק. טוב, אז בוא נביא ארגז. אוקיי. ונחביא את הכל, אתה תחביא את הכל במקום שלא רואים. אוקיי, מצוין. ובעצם תשאיר פה את השוקולד. שוקולד בטעם שכדי מרק? זה בכלל טעים. זה מעולה. ובכן, נמשיך עם השקיפות. אתם יודעים למה השקיפות בכנסת חשובה? כי היא מונעת פזרנות ובזבוז. התפקיד של חברי הכנסת הוא לאשר ולפקח על תקציב המדינה. האנשים שבמשרדי הממשלה, אלה שמוציאים את הכסף, יודעים שמסתכלים עליהם, ואז קצת קשה להם לבזבז. אני אתן לכם דוגמה. אם למשל הייתם יודעים שיש מצלמה בתוך המקרר, נכון שהייתם חושבים פעמיים לפני שהייתם אוכלים גם את פרוסת העוגה ששייכת לאחותכם הקטנה? הבנתם? סליחה. שלום, אני באמצע שידור. אם אתה רוצה להריץ אותי, שלח לי לייקולה. לייק פלוס צ'קולה. מדבר דובר הכנסת. מי? דובר הכנסת? אופס. מה עם הכסף? התקציב נעלם. איזה כסף? מה? נעלם כל התקציב של התוכנית? כן. אבל איך זה יכול להיות? לא בזבזנו כלום, כן. התקציב לא מאוזן. מה? אני בא. כן, ודאי שאתה יכול לבוא. אבל שתדע. הכל פה ישן, פנסי תאורה ממש נופלים לנו על הראש. נבדוק. כן, מים? אנחנו שותים רק מהברז. וצמות אחותי עושה לי. אני בדרך לאופן שלכם. אוקיי. כבר מגיע. כן? להתראות. להתראות? בטח. להתראות. שו, אני לא מאמינה. היפסטר, איפה אתה? צלם, אתה יכול למצוא לי את היפסטר? היפסטר. היפסטר. נו, זה לא היפסטר. זה שלום. שלום, מי קרא? טוב. זאת אומרת, יש לך משהו לא מעניין לדווח עליו? תתפלי. אבל קיבלתי את הגישה לפרוטוקולים הסודיים של תקציב הקיבוץ של משרד הספרים. תענוג מה שהשקיפות הזאת עושה. וואו. תקציב הקיבוד. בורקסים ורוג הלך. חשבתי שאתה מחפש שעוריות, שלום, הנמר. כן, כן, תתפלי. גם בורקסים וגבינות יכולים לעלות המון כסף. תלוי כמה, ואיזה קונדיטוריה. אוקיי. ולמי יש את המפתח לארכיון? אוקיי, קדימה, עוף על זה, שלום הנמר. נו. אני הולך לחשוף בשידור את הבזבזת הנוראה. אוקיי, כן. נו, איפה איפסטר? צלם, אתה מוצא אותו? איפה, בטרקלין שגל? אז רוץ אליו. הנה הוא, הנה הוא. כן, היפסטר, רואים אותך, היפסטר. היפסטר, רואים אותך. תעשה שלום, יואו, איזה מגניב. רגע, אתה רוצה להכפיא את הדברים בטרקלין שגל? יואו, אבל כולם עוברים בטרקלין שגל. זה כמו הקניון של הכנסת, רק בלי החנויות, לצערי. תחפש מקום שלא רואים, סבבה? כן, כן, קדימה, מהר. נו, מהר, 120 חברי כנסת עומדים לצאת מהמליאה ולדרוס אותך כמו עדר איילים. נו, רוץ! מה? עוד מבזק? לבד? ובכן, נמשיך להחכים פה. מה קורה כשאין שקיפות? כשאין שקיפות, יש שחיתות. במדינות הטוטליטריות בהן השלטון לא חייב לדווח לאזרחים מה הוא עושה, נוצר מצב בו אנשי השלטון חיים כמו מלאכים. בעוד התושבים חיים בחוסר וסובלים. כמו בצפון קוריאה למשל.
בארצות רבות כבר הבינו מזמן עד כמה חשוב להציג באופן שקוף מה קורה בשלטון, בכל רגע. גם אצלנו אפשר להתעדכן באתר הכנסת בתוצאות ההצבעות למשל, ולקבל מחברי הכנסת ציוצים בטוויטר כל שעות היממה, אפילו מראש הממשלה. איזה מגניב זה לקבל ציוץ מראש הממשלה. רגע, שלום מצייץ לי באוזניה. מה שלום? מה שלום שכל כך חשוב להפוך... שכולה, את לא מאמינה. מה? אני בארכיון. נו, אז? את לא מאמינה, יש פה פרוטוקולים מכל הזמנים. פרוטוקולים מישיבות הכנסת מאז קום המדינה. וואו. ביקור סעדת בירושלים. יש פה את ההחלטות הכי חשובות שהתקבלו. הסכמי שלום, מלחמות, וואו. וואו, ממש, כל כך מעניין שלום. אני מתה. היי, היפסטר! זהו, החבאתי! כמה זמן לקח לך? טוב, שב! והנה מה שחיפשתי! מה? תקציב משרד הספרים. בוא נראה עכשיו על מה מבזבזים פה את הכסף. מה זה? מה זה? מה זה שקולה? סתם, לשלום יש סקופ מארכיון. מארכיון? מה זה? מכשיר החלקת שיער? פטיש! מכשיר להחלקת שיער? מה מנסים להסתיר מכם? היפסטר! מה עשית? מה את רוצה? זה נראה מקום טוב, חשוך! חמישים אבנים של איפור. לא, אני לא מאמינה. טושים ציבוריים. אני לא מאמינה. ועל זה אני אומר, אור השמש זה המחטא הכי טוב. שיו, מה עשית? החבאתי את הארגז, כמו שאמרת לי. בדיוק במקום ששלום חיפש בו סקופים. מה יכולתי לעשות? הארכיון היה המקום הכי חשוך שמצאתי. אני לא מאמינה. זה הדובר. זה הדובר. עכשיו זה באמת אבוד. מה אני אגיד לו? מה אני אגיד לו? אני לא יודע. את האמת. שמה? שבזבזתי את כל התקציב כי חשבתי שלא יתפסו אותי? מה פתאום, מה פתאום? תגידי לו שטעית. שנחזיר הכל. מי יחזיר הכל? הלו? שלום. כן, הדובר, שלום. תקשיב, זו הייתה טעות, ורציתי לומר שאנחנו נחזיר הכל. כן, נעשה בייביסיטר, ננקה מכוניות, אני לא יודעת. רציתי להגדיל לכם את התקציב. אתה רוצה להגדיל לנו את התקציב? כן, ברור, ברור, ברור שמגיע לנו, כן, תודה רבה, תודה, תודה, כן, אז להתראות, כן, להתראה בכנס. להתראות. מה, מה, מה קרה? אני לא מאמינה, הוא בכלל רצה להגדיל לנו את התקציב כל הזמן. מה? למה? אני לא יודעת, בחירות, אין לי מושג, לא שואלים שאלות כאלה. טוב, אז כל מה שנותר לנו זה לסיים את התוכנית במהירות, לפני שהדובר יתחרט. אז תנו כבוד, ותגידו תודה. תודה רבה. כי יש לנו כנסת נכבדה. חינוכית.